לא צריך מוזיקה עכשיו. השלישייה הפותחת, במקום השלישי, מספר 15, אמיר דני. כל הכבוד, מחיאות כפיים. אוקיי, חברים, יש הימור? לא שומע, יש הימור? אני לא אגיד לכם את התוצאות, אני אתן לכם עוד פעם תזכורת. אם אתם רוצים לבחור את הספורטאי של התחרות, חבר'ה, אל תשכחו את ה-SMS שנתן את תחילת הערב, אני אתזכר עוד פעם למספר 03-673-8373. חבר'ה, תשלחו אס-אם-אסים לספורטאי האהוב עליכם עם המספר שלו. כל הקורא השני זכה מספר 6, מקסים מעניין. כולו הקורא הראשון, מספר 21. ממש. והחלטה פחד של השופטים, חבר'ה. נתיות כפיים. נתיות כפיים, פעם אחרונה למספר 21.